עדיין לא ברור אם הכנסת תתפזר סופית מחר. חבר הכנסת אמסלם מזמין את רע"מ של מנסור עבאס להצטרף לקואליציה עתידית עם הליכוד. אם מנסור עבאס רוצה להצטרף לאחר שיש לנו 61, אהלן וסהלן. בדיון סוער על חוק הנאשם בוועדת החוקה. הנאשם בפלילים לא יכול להרכיב ממשלה במדינה הזאת. נקודה. בן אדם משתגע. חבר הכנסת והשר לשעבר דודי אמסלם, שידוע כמי שמתואם לחלוטין עם המסרים של נתניהו בדרך כלל, הזמין הבוקר את יושב ראש רע"מ מנסור עבאס לקואליציה עתידית עם הליכוד. הנה. מפלגות לא ציוניות לא יכולות להיות חלק מהממשלה כל עוד הממשלה לא מונה 61. אם מנסור עבאס רוצה להצטרף לאחר שיש לנו 61, אהלן וסהלן, אנחנו לא יכולים להישען עליו. היהודים, נכון להיום, לא יכולים להישען, לא יכולים להישען על מפלגה אנטי ציונית. ואחרי שהדבר הזה שודר הבוקר בערוץ 12 בתוכניתו של ניב רסקין, הודיע נתניהו שהוא נדהם לשמוע את הדברים. יניר קוזין ונדב אלימלך, כתבנו בכנסת, אנחנו איתכם, לא כולם נדהמו, היינו אומרים. כן, ממש לא, אתה רוצה... תראה, האמת היא, יעקב, צריך להגיד את האמת, הדברים שאומר חבר הכנסת אמסלם נמצאים איפשהו באזור, איך נאמר, סוג של אפור כזה, כן? כי הוא אומר, אנחנו לא נשען על מנסור עבאס, לא נשען, הוא לא יהיה האצבע 61 שלנו, אבל הוא כן אומר, ובאופן די ברור, שאם נשיג 61, ומי שירצה לעשות איתנו עסקים, אהלן וסהלן, אפילו בתוך הקואליציה, והוא אומר את הדברים ש... את האמת, הרבה מאוד חברי כנסת בליכוד חושבים, כן? להם יש בעיה עם ההישענות על רע"מ, העובדה שהם תלויים בהם, היה נערך מה שקרה לקואליציה הנוכחית, אבל כמובן שאנחנו נמצאים בתוך מערכת בחירות, ונתניהו מיד לוקח את העניין הזה, לא משנה שהוא די דורס את אמסלם כבר בסיפור הזה, ואומר, אמסלם מדבר בשם עצמו ולא בפעם הראשונה. אני מזכיר לך את הדברים שאמר אז במליאת הכנסת על אחד משופטי בית המשפט העליון, על כך שהוא שטיין. נתניהו הלך והתקשר לנשיאת בית המשפט העליון חיות, ובעצם אמר, זאת לא דעתי. גם במקרה הזה אומר נתניהו, זאת לא דעתי. אנחנו לא נשב עם מנסור עבאס, קורא למפלגה שלו רע"מ אנטישמית ותומכת בטרור, והנה עושים כבר סיבוב לקראת הבחירות, ומחדדים את הנקודה. לא עם רע"מ. כן, טוב, בואו נתקדם. ברשותכם, ישיבת ממשלה האחרונה, ככל הנראה, בראשות נפתלי בנט. נכון מאוד, ככל שתתפזר הכנסת השבוע הזאת, תהיה ישיבת ממשלה האחרונה שנפתלי בנט ניהל. הוא מודה לכולם, לכל שרי הממשלה, לקואליציה שלו, מדבר על האתגרים ועל ההצלחות שהיו בשנה האחרונה. בסופו של דבר מוחאים לו כפיים, בואו נראה את הדברים. אני מבקש מכם, מכל השרים, לנצל כל יום, כל שעה וכל דקה שעוד נותרה כדי לנקות שולחן, להוציא לדרך, להאיץ את כל מה שאפשר לפני פיזור הכנסת. אני מזכיר לכולם, האחריות שלנו כלפי אזרחי ישראל ממשיכה גם בתקופת בחירות. כן, אז מה באמת קורה עם פיזור הכנסת? כן, שאלה נהדרת, שואלים רבים, גם אנחנו וגם חברי הקואליציה והאופוזיציה שואלים את השאלה הזו. תראה, אנחנו נמצאים במצב שבו ניר אורבך, יושב ראש ועדת הכנסת, יכנס מחר בבוקר את הוועדה כדי להחליט, יעקב, לאיזו ועדה להעביר את הצעות חוק התפזרות הכנסת. יש 11 הצעות כאלו. היום ניר אורבך נפגש עם יושב ראש הקואליציה בועז טופורובסקי, והוא מבקש ממנו להבין שאכן ועדת הכנסת שלו היא זו שתדון בסופו של דבר בהצעת חוק התפזרות הכנסת. הוא לא מבין את זה ממנו. יש שם איזה חוסר אמון בין הצדדים בסופו של דבר. ניר אורבך לא חלק מהקואליציה. בינתיים הופעל לחץ על ניר אורבך גם מצד האופוזיציה, מצד הליכוד, גם מצד איילת שקד, להמתין עם פיזורה של הכנסת ולנסות למצות את הרכבת הממשלה בכנסת הזו, למרות שבאמת אני לא רואה התכנות לממשלה שכזו. בינתיים ביום חמישי הקרוב תקנות יהודה ושומרון יפוגו. יש מי שרוצה באופוזיציה להגיע למצב הזה שהתקנות יפוגו, רק בשבוע הבא להגיע לחברי הימין בקואליציה ולהגיד להם, בואו עכשיו נקים
נקים כאן ממשלה, תראו מה קורה ביהודה ושומרון, את הכאוס שהולך שם, אין את התקנות, מנסים לעבוד על זה, ולכן בקואליציה אומרים לניר אורבך, תראה, אם אתה לא תקדם את זה, אנחנו נקדם את זה. היום התחיל דיון מקדמי בנושא בוועדת החוקה, גם מחר, כאמור, יתקיים דיון. ניר אורבך, אם יראה שחברי ועדת הכנסת יפנו את הדיון הזה לוועדה אחרת, הוא פשוט לא יעלה את זה להצבעה, ואז ועדת החוקה של קריב היא תמשיך בנושא הזה. אגב, אני רוצה להוסיף עוד משהו על הדברים שנדב אומר. בקואליציה רוצים להקדים את דיוני המליאה מחר, לשעה 13:00. העניין שגם הדבר הזה מצריך את אישור יושב ראש ועדת הכנסת, ניר אורבך, ועל פי מקורותיי, ניר אורבך לא מעוניין להקדים את דיוני המליאה. כמובן רצו להקדים את דיוני המליאה, כדי שהמליאה תתכנס, תצביע בקריאה ראשונה, ויחזרו בחזרה לוועדה, כמובן לקצר זמנים, להקדים. אורבך בשלב הזה לא מוכן להקדים את המליאה, כנראה שהוא רוצה בטוחות בכך שהצעת החוק הזאת תהיה בוועדה שלו, ולא תתגלגל לוועדת החוקה. נאמר עוד מילה על ניר אורבך, הוא רוצה שהצדדים, קואליציה ואופוזיציה, הגיעו סוף סוף להסכמות. שנה שלמה דיברו איתנו על פיזור הכנסת, ובסוף הם לא רוצים לפזר את הכנסת עכשיו. גם פיזור הכנסת זו מחלוקת בין תוך הקואליציה והאופוזיציה. הוא אומר, בואו תשבו, תדברו, תגיעו להסכמות, ואז מבחינתי אני רץ. אני לא אעכב את פיזור הכנסת אם תגיעו להסכמות. טוב, הזכרתם את ועדת החוקה, אי אפשר בלי, בכל זאת, כמה שניות מהדיון המאוד סוער שהיה שם היום בחוק הנאשם, בואו נראה. כן. נאשם בפלילים, לא יכול להרכיב ממשלה במדינה הזאת. נקודה. בן אדם משתגע. לא יכול להרכיב ממשלה במדינה הזאת. לא יכול להרכיב ממשלה. זוהי המהות של הדמוקרטיה. אני מבקש מהפתח שלו כאן מאחוריי, וכל דבר אחר הוא פגיעה בדמוקרטיה. כן, מי שמדבר על דמוקרטיה. הרסתם את הדמוקרטיה. אני מבקש כאן דמוקרטיה. אני מבקש כאן הפתח. שלא שווה כלום. זה ממש סכנה. כן. כן. דיון יעקב שהוא... זה עוד יימשך. כן, זה דיון שהוא למעשה סימפוזיון פרלמנטרי ותו לא, בלי שום משמעות מעשית בשטח. אולי ניסיון של יושב ראש ועדת החוקה, מה שנקרא לחזק את עצמו, לקראת הפריימריז בעבודה. יניר קוזין, נדב אלימלך, תודה רבה לשניכם, וממשיכים בעניין הזה, ועניינים דומים עם חבר הכנסת שלמה קרעי מהליכוד. שלום לך. שלום יעקב. האם גם אתה, כמו חברך, חבר הכנסת אמסלם, מזמין את רע"מ לקואליציה עתידית עם הליכוד? בוודאי שלא. אחרי ש... אני חושב שגם אמסלם התכוון משהו, אולי באופן פילוסופי משהו, לא באופן מעשי. אחרי שראינו מה עושים רע"מ בתוך ממשלה שנשענת עליהם, מה הדאגה שלהם, זה שהם לא מסוגלים להעביר אף חוק לטובת חיילי צהל, זה שהם עדיין לא רוצים, לא מכירים בזכות קיומנו כאן, זה שעדיין הם מכנים את חיילי צהל רוצחים ומחבקי, ועדיין הם מחבקים מחבלים, למפלגה כזו עם אג'נדה כל כך אנטי ציונית, כל כך של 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 תומכי טרור, אין מקום, לא בהישענות וגם לא בלי הישענות, אבל, אין לה מקום בקואליציה ציונית. אבל הוא אמר צעיר. אלן וסלן, זה די ברור, לא? לא הבנתי את השאלה, לא שמעתי אותך. אמר אמסלם אהלן וסהלן למנסור עבאס. אז אני אומר לך, בקואליציה ציונית שאנחנו נקים, שהמחנה הלאומי יקים, אחרי שגילינו את מה שקרה בשנה האחרונה, אין שום סיכוי שחבורה כזו של תומכי טרור תשב יחד איתנו. בעבר יכול להיות שאמרנו, אם לא נשענים, אפשר לקדם יוזמות אזרחיות, אבל בשביל זה הם לא צריכים לשבת בקואליציה. אנחנו, חלק מהאג'נדה שלנו זה בין הערב, בין נצרת ובני. אנחנו דואגים לכלל אזרחי ישראל, היהודים והערבים, בלי לשבת יחד איתם בקואליציה, בלי לשבת עם כאלו שלא מכירים בזכות קיומנו כאן. אין שום סיבה ואין שום יודע, צורך אתה לעשות. אתה יודע מה קרה במערכות הבחירות האחרונות? ואני רוצה לשאול אותך, אם זה באמת יקרה, אם לא תהיה לכם ברירה ותאלצו בסופו של דבר להכניס או להתאמך על ידי מנסור עבאס, אתה תשב פה באולפן ערוץ הכנסת ותאכל את הכובע? יעקב, מי שלא תהיה לו ברירה בבחירות הבאות, זה אולי לפיד, שהוא בונה כבר, כל התוכניות שלהם וכל הקמפיין שלהם מבוסס על זה שהם הולכים להקים ממשלה גם עם רע"מ וגם עם הרשימה המשותפת. בלי זה הם בכלל צריכים ללכת הביתה. אין להם שום דבר. אבל לא ענית לי על השאלה. אין להם שום דבר מה לעשות. האם בשום פנים ואופן לא תחברו למנסור עבאס בבחירות אחרי הבחירות הבאות, ואתה תאכל את הכובע אם זה יקרה?
זה ציטוט מדויק של מה שאמרתי יום למחרת הבחירות האחרונות באולפן חדשות 12. אמרתי בשום פנים ואופן לא, לאחר הבחירות, גם אחרי שידענו מה התוצאות, אמרתי את זה גם תוך שיחות שהיו לי עם ראש הממשלה נתניהו, אנחנו לא מקימים ממשלה שנשענת על תומכי טרור, לא נעשה דבר כזה, לא משנה מה יהיה. ראינו מה הסכנות שבממשלה כזו, ראינו את גל הטרור, ראינו את התוהו ובוהו, ראינו מה קורה בנגב, מכרו את הגל אהבה לאומית, השפילו אותנו עד עפר. אנשים כאלו לא צריכים להיות בתוך קואליציה בממשלת ישראל, לא היה ולא יהיה. לעומת זאת, לפיד והחבורה שלו הולכים להקים, והם רוצים להקים ממשלה לא רק עם רע"מ אלא גם עם הרשימה המשותפת, הם מצהירים על זה בכל פה, בכל במה, ואוי ואבוי לנו אם תהיה להם הזדמנות לעשות את זה, לא יישאר מהמדינה היהודית והדמוקרטית שלנו שום דבר. כן, אני עדיין לא שמעתי שהם מצהירים את זה מעל כל במה, אבל בוא נניח לזה. אולי שכן, לפיד אומר את זה מעל כל במה, הוא נכנס לתפקיד ראש הממשלה, הוא אומר, טיבי זה שותף לגיטימי, טופורובסקי אומר, טיבי זה רשימה משותפת, היא שותף לגיטימי לקואליציה שלנו. טיבי ורם, הם הולכים להקים את הממשלה, אם חלילה יהיו להם 61 אצבעות לכך, בעזרת השם, הם הולכים לשבת בירכתי האופוזיציה עוד הרבה זמן, לא יהיו להם את האצבעות הדרושות לזה, כי עם ישראל ראה מה קרה בשנה האחרונה, כשנשענים על תומכי טרור. בוא נדבר על ועדת החוקה היום. למה אתה חושש מחוק הנאשם? ראשית, אני לא חושש ממנו בכלל וכלל. אני חושב שהדבר הזה, רק הניסיון שלהם לבוא ולהסיט יריב לא באופן דמוקרטי אלא באופן נכלולי ומשפטי כלשהו בתקופת בחירות, הדבר הזה יחזור אליהם כבומרנג. הם מבינים, הציבור מבין שמדובר בחבורה של אנשים נכשלים שלא מסוגלים להתמודד כמו שצריך בקלפי, לא מסוגלים להציע שום דבר, אין להם שום אג'נדה אמיתית שבה הם יכולים לשכנע את הקהל שלהם, ולכן הם נדרשים להסיט את השחקן המרכזי מולם באמצעים לא כשרים, לא דמוקרטיים. החוק הזה הוא סכנה. החוק הזה מאפשר לפקיד משפטי, ליועץ משפטי, להסיט ולסכל כל יריב פוליטי שמסכן את זה, את זה ש, את זה שמינה אותו להיות יועץ משפטי. את זה שהוא חבר קרוב שלו בקשר הזה שבין משפטנים ופוליטיקאים. מה התוכניות שלכם לגבי היועצת המשפטית לממשלה, למשל, אחרי שתרכיבו ממשלה, כמו שאתה אומר? מה התוכניות? אני אמליץ לעשות, ואני אומר את זה באופן מאוד ברור, יועצים משפטיים צריכים להיות משרת אמון של השר או של ראש הממשלה, במקרה של יועץ משפטי לממשלה. היועצת המשפטית הזו, שהיא בת אמונו של גדעון סער, שר המשפטים, שהוא אדם אנטי דמוקרטי, שעושה כל מה שהוא מביא כאן, זה סתימת פיות ברשתות חברתיות, וסיכול יריבים פוליטיים שלא באמצעים דמוקרטיים, היועצת המשפטית הזו שלא צריכה ללכת הביתה ברגע שתתחלף הממשלה, פשוט מאוד. יחד איתה אותו שרון אפק מסכל חיילי צהל שמונה לאחרונה. חבר הכנסת שלמה קרעי מהליכוד, תודה רבה. תודה יעקב. עוד קצת פרשנות פוליטית, כי למה לא? איתנו ברק סרי וגם רוני רימון יצטרף עוד מעט. ברק, למי אתה מאמין, ברק סרי, לקרעי או לאמסלם? אני חד משמעית מאמין לאמסלם. אני חושב שאמסלם היום, אתה יודע, אמרת האמת, אם למשל יהיה לגוש נתניהו 59 מנדטים, וכדי להקים ממשלה, אולי בצ'אנס האחרון שלו, בנימין נתניהו יצטרך את התמיכה של נניח 4 חברי רם, אין לי ספק שזה יהיה אבל, וזה האבל הגדול, מי שיכול למנוע את זה, כמו שהוא מנע את זה בפעם הקודמת, יהיה בצלי סמוטריץ', שמיד לאחר הרעיון של אמסלם הבוקר בתוכנית של ניברסקין, מהר וציית שהוא לא ישתתף ולא יהיה חלק בשום ממשלה שנשאלת על נרם. אז יכול להיות שכל עוד זה תלוי בליכוד, זה יכול לעבור, אני לא יודע לגבי השותפים, בדגש על בצלי סמוטריץ'. ואתה רואה מצב שנתניהו, ככל הנראה, הולך להריץ קמפיין מאוד מאוד אגרסיבי נגד ערבים, כבר התחיל, כן? זה לא איזו ספקולציה, זה רץ במלוא המרץ, ועדיין בסוף יחבור לרע"מ. כן, מה אתה מתפלא? נו, בסדר, זה חלק מהחיים, אתה יודע, קח את כל מה שאמרו, כמעט כל השחקנים הפוליטיים לפני הבחירות האחרונות, תאמת את זה עם הדברים שהם עשו או לא עשו, ותגלה שכמעט אין קשר בין מה שהם הבטיחו, מה שהם התחייבו, מה שהם כמעט נשפעו, לבין מה שהם עשו לבסוף. ולכן אני אומר עוד פעם, אתה יודע,
עכשיו, איך אני יודע שיש לזה התכנות? לפני שבוע אני שומע את מנסור אבס אומר שהוא לא פוסל ממשלה בהשתתפות נתניהו, בן גביר וסמוטריץ, וכי אסטרטגית הוא רוצה בעשר שנים הקרובות להיות חלק מכל ממשלה ולא ממשלה, לא משנה לאיזו ממשלה. זאת אומרת, יש לך כבר רצון של 50% מהצדדים ללכת לממשלה משותפת. אני אגיד לך יותר מזה. מנסור אבס בסתר ליבו, וגם לא בסתר ליבו, העדיף להיות שותף של ממשלת ימין. מכיוון שכך, הוא איש חכם, והוא מבין שהלגיטימציה שלו הייתה הרבה יותר גדולה אם הוא היה הולך לממשלת ימין. קודם כל, כל מה שהתנהל נגדו בשנה האחרונה לא היה מתנהל. הרי מרץ והעבודה וגם נגיד יש עתיד לא היו יוצאים בקמפיין נגדו, כמו שהימין יצא בקמפיין נגדו. זאת אומרת, הוא היה שותף לממשלת ימין, בו היה מקבל חיבוק גם מהחלק השמאלי של המפה, והיה הופך לסוג של קונסנזוס. לכן, בחושים שלו, בהבנה הפוליטית שלו, הוא לפני הבחירות האחרונות העדיף ללכת לממשלה עם הליכוד. אוקיי, בוא נצרף את רוני רימון, שלום לך רוני. שלום יעקב, שלום ברק. שלום, שלום. קמת הבוקר ושמעת את חבר הכנסת אמסלם, ואתה מאמין לו, רוני? כן, אני מאמין לו שזה מה שהוא חושב, או זה מה שהוא חשב עד שביבי דיבר, וכן, אני חושב שבאיזשהו מקום, גם חלקים מאנשי הליכוד היו רוצים להרחיב את הקואליציה. אני מסכים לתיאוריה שאומרת שהם לא יכולים להיות אלה שיביאו את השלטון לליכוד, אבל כן הם יכולים להצטרף לממשלה שקיימת עד עכשיו. אני מעריך... מה כבר ההבדל? רוני, רוני, מה כבר ההבדל? שנייה, אני עד עכשיו כאילו מפרשן את אמסלם, אבל אני חושב שאין לזה התכנות מעשית, משום שאני חושב שסמוטריץ' ובן גביר בחיים לא ייתנו לזה יד, ולכן זה לא משנה כרגע, משום שנתניהו יצטרך להעדיף את, או לא תהיה לו ממשלה, אם הוא יעדיף את רע"מ על פני הציונות הדתית. כן, אתה רואה תסריט כזה, ברק? אמרתי לך, תחשוב בעצמך, נניח, נתניהו הולך למערכת בחירות אחרונה, הוא יודע שאם הוא לא מביא 61, יש לו בעיה, עזוב, לא ניכנס לזה, את הפרשנויות גלויות, הדברים גלויים. זה כנראה, וזה לא לחינם, הוא עושה כל שלאל ידו כדי למנוע את הבחירות האלה, בסבירות גבוהה הוא לא יצליח, ואנחנו נלך כן לבחירות, אבל תדמיין שבליל הבחירות מסתבר שיש לו 60 מנדטים, 60 מול 60, ולא כולל את רע"מ, אוקיי? בסדר, מה הוא יעשה עם סמוטריץ'? איך הוא ישחט את סמוטריץ' להסכים לזה? אז אתה שאלת אותי אם הוא יסכים לזה, לדעתי במצב כזה הוא יסכים לזה. לדעתי מצב כזה, איך הוא ישכנע את סמוטריץ', כמה מנדטים תהיה מפלגת הציונות הדתית, מה, אולי יהיה שותף אחר מהגוש השני שירצה להצטרף ולמנוע בחירות שישיות, הכל יכול להיות. אתה שואל אותי לגבי הליכוד, אני ממש ממש לא מוציא מכלל אפשרות ששנייה אחרי הבחירות, מנסור אבס, למרות כל הקמפיין ולמרות כל מה שאנחנו צפויים לראות כאן בארבעה חודשים הקרובים, יהיה שותף לפחות מבחוץ לתמיכה בממשלה. יעקב, כן. אני חושב... ברק, תודה, חושב, כן, רוני. אני חושב שהליכוד ירצה ללכת עם מנסור אבס, כמו שהליכוד רצה ללכת עם מנסור אבס גם אחרי הבחירות האחרונות, ואם זה היה תלוי רק בנתניהו, הוא היום היה ראש ממשלה בתמיכתו של מנסור אבס. אבל אני חושב שיש לו שותף עיקש, בדמותו של סמוטריץ', ובדמותו של בן גביר, שמתחזק בזמן האחרון, ולהערכתים, כמו שהטילו וטו הפעם הקודמת, יטילו וטו לא פחות גדול, אם לא יותר גדול, גם הפעם הזאת. רוני, אתה חושב שיש קלפים לממשלה אחרת ללא בחירות? אני מסכים עם ברק, זה ש... בוא נגיד ככה, היו על פניו קלפים, אני חושב שהיה מסע ומתן מתקדם עם תקווה חדשה עם גדעון סער, ואני חושב שעיקשות של נתניהו, שלפי דעתי מוכן תמיד באיחור להסכים לדברים שאם הוא היה מסכים להם בזמן, היו מועילים לו. אם הוא היה מסכים לכך שגדעון סער יהיה
ראש הממשלה חלופי בתנאי, לא בתואר, אלא הוא יהיה זה שיחליף את נתניהו, אם נתניהו מכריז על בחירות חדשות, כדי שלתפוס את נתניהו באופן שהוא לא יכול סתם להקדים את הבחירות על פניו של גדעון סער, וזה היה התנאי של גדעון סער, אם הוא היה מקבל את זה, ואם אין לו שום כוונות ללכת לבחירות מוקדמות, אז לא הייתה לו סיבה לא ללכת למהלך הזה, לדעתי היום הוא מצטער שהוא לא עשה את זה, או אם הוא לא מצטער אז הוא צריך להצטער. אבל אני לא חושב שזה הולך לקרות. לא חושב שזה הולך. כנראה שלא, אבל אתה יודע, אף פעם אי אפשר לדעת בפוליטיקה הישראלית. ראינו את העניין של שאול מופז לפני כמה שנים, והבלתי אפשרי. ראינו את אמיר פרץ, ראינו הרבה. תודה. אצלנו עד שזה לא נגמר, זה לא נגמר. בדיוק. וזה לא נגמר, כמו שאנחנו רואים. מה קורה בארצות הברית? ההחלטה הדרמטית של בית המשפט העליון לבטל את התקדים שאפשר הפלות ברחבי ארצות הברית, מטלטלת את אמריקה, אין מילה אחרת, ואנחנו אומרים שלום ליגאל רביד בלוס אנג'לס. שלום לך, יגאל. שלום, יעקב. צהריים, בוקר טוב. קודם כל נסה לתאר לנו את האווירה שם, איך מתקבלת ההחלטה, יש צוהלים ושמחים, יש מתאבלים, יש שתי אמריקות, מה קורה? יש שתי אמריקות, אבל יש רוב מאוד מאוד ברור, נחוש וחד משמעית, יעקב ידידי, בוא לא נתבלבל. סקרים שמתפרסמים בשעות האחרונות, כולל אחד ממש שאני רואה פה עכשיו באחד הערוצים, מדבר על רוב ברור של 61% שהם נגד ההחלטה, ההופכת החלטת רו נגד וייד, על ידי בית המשפט העליון ביום שישי. מאז יום שישי, אתה שואל, 3 ימים של מאומת עולמים, זוהי תקלה שהיא פוליטית, היא חברתית, היא משפטית, והדבר הכי מוזר, שכל צמרת הממשל בארצות הברית, אישים בכירים, משפטנים, אישי ציבור, כמובן אומנים, סלבריטאים, כולם יוצאים נגד מערכת המשפט. להזכיר לך, עליונות מערכת המשפט. זהו מסוג הדברים שאני לא חשבתי שאנחנו בדורנו נראה. ממש מהפכה, שזו רק התחילתה. הנשיא ביידן אומר, הדברים עוד השתנו, אל תוותרו, הכוח הוא בידי הציבור. גם בבחירות הקרובות, כמובן, בחירות אמצע הקדנציה, כן. שבהם, יעקב, כן. ביידן רק קרטע בימים האחרונים, והנה עכשיו הוא קורא לציבור להתגייס בהמוניו, ללכת להצביע גם לבתי המחוקקים המקומיים, וגם כמובן בבחירות הפדרליות. כן. עכשיו, יגאל, אתה נמצא שם בקליפורניה, אולי המדינה הכי ליברלית באמריקה, הוליווד וזה, ננסי פלוסי מקליפורניה, כן? איך האווירה שם? איך מקבלים את זה? ננסי פלוסי, דרך אגב, אם הזכרת אותה, היא שוב מצטטת את שירו של אהוד מנור, אין לי ארץ אחרת, היא אומרת. אני אוהבת את השיר הזה, אני אוהבת את המשורר הישראלי אהוד מנור, וחשוב לי מאוד לצטט אותו, מכיוון שהוא זה שהצליח להביא שינוי בישראל, ואני מקווה שבאמצעות השיר הזה ואותו משורר ישראלי, נביא את השינוי. אגב, יעקב, אתה יודע איזה שיר ישראלי אוהב ג'ו ביידן? אני כבר מדברים? לא. דברים שרואים מכאן לא רואים משם. הוא אוהב לצטט את השיר הזה. והסיבה יפה, היא, זה... הוא ציטט את השיר הזה בעת הלווייתו של אריאל שרון, כאן בארץ, בחוות שקמים, שהוא ייצג את ארצות הברית ואת הנשיא אובמה בשנת 2014, אמרו לו, אלו מילים שאריק שרון מאוד מאוד אהב, וביידן, הנה, משהו שלא ידענו, אוהב מאוד לצטט את השיר הזה. במילה קצרה, יגאל, מה עם הוליווד? הוליווד כמרקחה? הוליווד כמרקחה, אבל הוליווד גם מתגייסת, וכשהוליווד מתגייסת, העולם רועד, מכיוון שלהוליווד יש המון חיילים, והוליווד היום זה גם השפעה ברשתות החברתיות, וגם גיוס כספים למען אותן נשים, באותן 20-25 מדינות, שבהן אי אפשר יהיה לבצע את אותן הפלות. כי הרי מה אומר החוק? הוא מחזיר את זה למדינות. ולכן, כתוצאה מאותו שינוי בהוליווד, יוכלו לגייס כספים, יחד עם כמה גופים גדולים, וכמה מענקי ההייטק שבאמת יושבים גם פה, בעמק הסיליקון בקליפורניה, לטובת אותן נשים שיוכלו ללכת ולבצע את אותן הפלות שלא אפשריות במדינות שלהן, במדינות החוף המערבי והחוף המזרחי, בעיקר המדינות הליברליות. אבל זהו משבר גדול, משבר חוקתי, יעקב.
ללא ספק משבר. תודה רבה, יגאל רביד בלוס אנג'לס. תודה לכם. ועוד על העומק של המשבר הזה, איתנו המומחה לענייני ארצות הברית, אלון פינקס, שלום לך. שלום רב יעקב. תראה, ידענו שזה מגיע בגלל ההדלפה המוקדמת, אבל בכל זאת, כשזה קורה, זה קורה והמשמעות היא אדירה. כן, המשמעות היא אדירה, אתה יודע, בכמה מימדים. אחד הוא כמובן במישור החוקתי, אחד הוא כמובן בתחום בריאות הציבור, והשלישי, ואולי היותר מעניין, אבל לא בהכרח היותר חשוב, הוא המשמעות הפוליטית של זה, קצרת הטווח, ולעומקה של, או לעומקו יותר נכון, של השבר האמריקאי הגדול, שהפסיקה הזו הבהירה וחידדה, אבל לא יצרה, לא חידשה. כששופט כמו קלרנס תומאס אומר שעכשיו גם צריך לשקול, בעצם להפוך, כנראה הוא מתכוון, החלטות כמו ניסויים חד מיניים, או אפילו שימוש באמצעי מניעה, זה הכיוון שבית המשפט העליון של ארצות הברית של אמריקה הולך אליו? כן, בהחלט. תראה, תכף ניכנס בזמן שיש לנו לעומק של הפסיקה הזו, אבל תראה, בית המשפט העליון הזה לא שונה, אבל יותר בוטה מקודמיו, הוא במסלול התנגשות עם אמריקה. ויש לזה סיבות מבניות, משום ששופטי בית משפט עליון נבחרים לכל חייהם, והם נבחרים בידי, או ממונים בידי נשיא ומאושרים בידי סנאט, לפעמים 10 ו-20 שנים קודם, ולפעמים זה קוניוקטורלי, והם מקבלים פסיקות שעומדות בניגוד, או לפעמים בסתירה ממש מוחלטת, לכיוון התרבותי, או למסלול הבליסטי, החברתי, תרבותי, פוליטי שהולך את אמריקה, וזה המקרה שיש לנו פה, מה ש פרנקלין דלאנו רוזוולט קרא היד המתה, כלומר יד של בית משפט עליון מלפני 50 שנה, שולחת עצמה אל מחוץ לאדמה ומנסה לנהל את החיים של בני אותה תקופה. זה בעניין של בית המשפט העליון. מעבר לזה, יש פה דבר חסר תקדים במה שאומר קלרנס תומאס. תראה, מצד אחד יעקב, בית המשפט העליון של ארצות הברית, על אף כל ההיסטריה והכעסים שיש מהמחנה השני, הוא לא פסק או לא החליט שהפלות אינן חוקיות. הוא רק אמר שהן אינן זכאיות להגנה חוקתית, היות שמונח ההפלה, הנושא הזה איננו בחוקה. איפה הצביעות פה? גם נשק אוטומטי וכליים לא מופיעים בחוקה, ונזכיר לצופות ולצופים שאת החוקה כתבו 55 גברים לבנים ב-1787, והמילה אישה בכלל לא מופיעה. אז יש הרבה מאוד דברים שלא כתובים בחוקה, וישנו הוויכוח העקרוני הזה, האם להתייחס אליה כלשונה, או להוסיף עליה, אבל יש תקדים, וכולי. לא ניכנס לעומק הדבר הזה, אני רוצה קצת בכל זאת שנחזור לפוליטיקה. יש בנובמבר בחירות לשליש מהסנאט, ולכל בית הנבחרים. האם ישכחו מהפלות עד אז, או שזה יהיה שם מרכיב מרכזי? אני לא יודע להגיד לך, כי יש לי שתי תשובות הפוכות לתת לך פה. אחת היא שעל אף ההלם הפוליטי-תרבותי שניחת על הדמוקרטים או על המחנה הדמוקרטי, הקואליציית הבוחרים הדמוקרטית, שהיא עדיין רוב באמריקה, היא באזור ה-53-55%, למרות זאת, בית המשפט לא פסק שזה לא חוקי, ולכן אומנם זה מחדד את השבר התרבותי הגדול, אבל זה לא רק שבר תרבותי, יעקב, אנחנו היום יכולים לדבר בוודאות גבוהה מאוד על זה שאין יותר אמריקה, אלא יש שתי אמריקות. עכשיו, לא צריך להפליג בדמיון ולהגיד מלחמת אזרחים ופיצול, זה לא יקרה, לא מלחמת אזרחים ולא פיצול. אבל מבחינה פוליטית וגיאוגרפית יש שתי אמריקות, ופה אנחנו מגיעים לפוליטיקה שמאזנת את השבר הזה, מן העובדה ומתוקף העובדה שהמערכת האמריקאית מעוותת. הסנאט בלתי מייצג, ובבית הנבחרים יש ג'רי מנדרים, הסרטוט הבלתי אפשרי הזה של מחוזות בחירה, ובית המשפט העליון כבר דיברנו עליו. עכשיו, ספציפית לשאלתך, הדמוקרטים יעשו כל מאמץ, וזה בא להם די בברכה, מעבר להיסטריה, זה פוליטית, זה בא להם כסוג של מתנה. הם ינסו למסגר את הבחירות הקרובות בנובמבר, כמו שאמרת בצדק, לקונגרס, אבל אולי אפילו עד נובמבר 24 לבחירות לנשיאות, כמאבק על דמותה של אמריקה, כמלחמת תרבות, כמשהו שחייבים לנצח בו, כשהמטרה הפרקטית שלהם, המעשית שלהם, היא להוציא בוחרים. וזה נסמך על העובדה שגם במדינות שנוטות להצביע רפובליקאים,
ההתנגדות לפסיקה הזו של העליון היא גבוהה, למעלה מ-60%, בערך 60%, קצת למעלה מ-60% אמריקאים תומכים בזה. אבל, אני חייב לסייג את זה. אנחנו בסוף יוני, הבחירות הן בנובמבר. עד אז לא כל המדינות יאסרו על הפלות. ב-20 מדינות הפלות תישארנה חוקיות, ב-13 הן תהפכנה לבלתי חוקיות, בעוד 7 הן תהפכנה לבלתי חוקיות בעוד כמה חודשים. אני לא יודע לומר לך שהאנרגיה שאנחנו רואים היום או בימים הקרובים תהיה אנרגיה, כזו אנרגיה של מחאה, של כעס, של סדר יום פוליטי. האם זה יחזיק עד אז? והשאלה שתמיד מרחפת היא מה המצב הכלכלי, כי אנחנו יודעים שזה האקונומי סטופיד, אז נראה. כן, כן, צריך להיזהר פה, יכול להיות שיש פה שבר של ממש, שיביא אנשים, במיוחד צעירים ונשים, להצביע, ולא על פי מחיר הדלק בתחנות, ולא על פי אינפלציה של 8% שעולה להם בכמה מאות דולרים בשנה, אלא על זה ועל ורק על זה. יכול להיות שגם זה יקרה. יכול להיות. אלון פינקס, הרבה תודה, נמשיך לעקוב אחרי מה שקורה שם. תודה לך, יעקב. בינתיים, שביתת נהגים בתחבורה הציבורית ושיבושים, ואיתנו יוני קריספין, דובר ארגון נהגי האוטובוסים מההסתדרות הלאומית. שלום לך. שלום, ערב טוב יעקב. למה לפגוע בציבור, יוני? אין לנו שום כוונה לפגוע באף אחד מן הציבור. אבל שמשרד התחבורה מתעלם מאיתנו ופוגע בנו ביום יום, אין לנו ברירה אלא שהציבור יבין את המצוקה, את הכאב שאנחנו עוברים ביום יום. אני לא מדבר על השעות הקשות, ללא הפסקות, ללא מנוחה, ללא טיפת, כבר הגיעו מים עד נפש. אני לא מדבר על זה שאנחנו צריכים לעשות צרכים בשירותים, לא בשירותים, בתוך שיחים, אנחנו הולכים לתוך בקבוקים, נהגות סובלות, הנהגים במצוקה מאוד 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 קשה. ניסינו להידבר, ניסינו במשך תקופה ארוכה לעשות פגישות, שביתות עזרה קטנות, ימי שישי, דברים שלא יפגעו בציבור. אבל אין לנו פתרון אחר. אף אחד לא בא ואומר, בואו, אני מבין את המצוקה ואני הולך לטפל בה. אומרים לנו, השביתה שלכם היא פוליטית, השביתה שלכם היא... במקום לבוא באמת, לעבורות לשטח, ועכשיו אומרים, אתם צודקים, באמת יש לכם מצוקה, נבוא ונראה מה נפתור. אף אחד לא בא באמת ויושב בצורה רצינית. עכשיו אומרים לנו, ממשלת מעבר, אז תשתקו, אל תדברו, זה לא הזמן. כל רגע זורקים אותנו להנחות לזה צורה אחרת. זה כבר נמאס לנו, אנחנו כבר לא עומדים, הרבה אנשים כבר עזבו את הענף הזה. אין כבר נהגים בענף הזה, יש מצוקה מאוד מאוד קשה של נהגים. אנחנו כבר לא יכולים עם זה. הציבור מבין אותנו, הציבור רואה את המצוקה שלנו, אנחנו כבר לא מתביישים, כבר הפסקנו להתבייש ולהסתיר את מה שאנחנו עוברים ביום יום. אנחנו כבר שמים את הדברים על השולחן, כבר לא רוצים לטטות את זה מתחת לזה. הילדים שלנו יודעים איך אנחנו חיים, הנשים שלנו יודעות איך אנחנו סובלים, המשפחות שלנו אומרת לנו, קומו תעזבו כבר את זה. אבל אין לנו, ואין לכל אחד לאן ללכת. ואנחנו רוצים להפך, שיהיו פה נהגים, ואם אנחנו לא נביא ונציף את המצוקות שלנו, אז לא יהיה פתרון לדבר הזה, והתחבורה הציבורית חייבת להמשיך במדינה הזאת. תסביר לי דבר אחד, יוני. תוכל להסביר לי דבר אחד, הרי מדובר בחברות פרטיות. אני איתך, יעקב, אני איתך. אז תסביר לי למה, מה הטענה שלכם לשרת התחבורה, אם מדובר בחברות פרטיות? תסביר את הקשר הזה לאנשים. אז אנחנו בהתחלה הקמנו ועדים בתוך החברות הפרטיות לתקן במצוקה שלנו. ופתאום נוכחנו לדעת שבכלל הבעיה היא לא קשורה למכרזים. יש במכרזים כל מיני סעיפים שהם נותנים אחריות לרשות המקומית או למשרד התחבורה שהוא אמור לטפל בתקצוב או בדברים מסוימים, ואין לו אפשרות לתקצב אותם, או שהוא מתקצב אותם, אבל הוא לא נותן את הכלים להשתמש בהם. למשל, ביקשנו לא לפתוח קו תחבורה ציבורית שאין בו שירותים. אז פותחים את הקו שירותים, וזורקים אותנו לרשות המקומית שהיא תביא לנו שירותים. הרשות המקומית לא נותנת אישורים לשימוש בקרקע, כי השכנים מתנגדים שלא נזהם, שלא נסריח, שלא יחייר להם את השכונה עם המבנה שלנו של השירותים. אז מצד אחד רוצים תחבורה ציבורית, מצד שני לא נותנים תנאים לנהגים, איך
הם יחיו. מה הם רוצים? אנחנו נמשיך להתפנות ברחוב, אנחנו נמשיך לעבוד. דיברו שיספסדו לנו את המשכורות, שישנו את המשכורות כבר 6-7 שנים, ישנו את המשכורות שלנו, לא משנים שום דבר, אומרים טוב זה לא שנה, חכו לתקציב הבא, חכו שיהיה תקציב מדינה, ובסוף עובר תקציב, אנחנו לא בתוך התקציב הזה. ועכשיו אומרים טוב, הרגענו לכם חלק מהכסף, תיקחו את זה ותסתפקו מזה. כל פעם זורקים אותנו, כבר די, זה כבר, אתה יודע, יעקב, אנחנו כבר עד פה מלאים עם הדברים, עם כל ההבטחות, עם כל הסיפורי סרק האלה. אין לנו נהגים, תראה את החניון שמאחוריי, אוטובוסים בקושי נמצאים, הנהגים לא קמים מהכיסא, רצים הלוך ושוב, 350 שעות לעבוד בחודש על הכבישים, בפקקים, ללא הפסקות, אנשים נגמרים, אנשים יושבים בבית חולים, אין לנו ימי חופשה לקחת, רק ימי מחלה אנחנו יכולים להשתמש בהם, אסור לנו לקחת ימי חופשה, גם שאנחנו בחום וחולים, וגם עם קורונה באנו לעבודה, רק בשביל שהשירות ימשיך במדינה הזאת. זה כבר די. יוני, אנחנו וזה לא רק ההסתדרות הלאומית, האלה. זה כוח לעובדים. זה... יוני, אני רוצה להודות לך על הדברים. תודה, אבל אני מקווה שהדברים באמת... המצוקה שלך עברה. הדברים יגיעו ודי, די, זה חייב להיפסק, יעקב. די. אנחנו לא יכולים, כל ועדת כלכלה אנחנו באים, כל ישיבה בכנסת אנחנו באים, מדברים עם כל חבר כנסת, אנחנו יושבים איתו, ואף אחד קודם, כן, אתם צודקים, אנחנו נתאבד. שום דבר, כאילו אנחנו לא יודע מה. מה ביקשנו? מה ביקשנו? מבקשים תנאים נורמליים מהממשלה, אנחנו תחבורה ציבורית, אנחנו לא חברה פרטית. אומרים אוקיי, בחברה פרטית, זה הכי שקר להגיד שאנחנו חברה פרטית. אנחנו תחבורה ציבורית, אנחנו נותנים שירות לציבור, למדינה, אנחנו נותנים שירות לקבלן שזכה במכרז. ומה אכפת לו, בא לעשות פה כסף. הם הפכו את עצמם לחברת מכרזים, להוציא עוד מכרז ועוד מכרז. אז הקבלן הזה לא מצליח, מוציאים את זה לעוד מכרז. מה, הקבלן הבא יביא פתרונות? הוא לא יביא שום פתרונות, אז תיתנו לנו את הפתרונות. תפסיקו לשחק את המשחק הזה, תפסיקו, אנחנו בני אדם, יש פה 15,000 נהגים בתחבורה הציבורית הזאת שסובלים ביום יום. די, הפרטתם אותה ואתם עושים הפרטה על הפרטה וזורקים אותנו להתחנן לכל מיני מקומות. אני נכנס לבתי כנסת להתפנות, נכנס למקולות, נכנס לתחנות דלק, כבר אנשים אומרים לי, אדוני, תצא מפה, תצא מפה, תפסיק. אתם באים לפה להתפנות כאילו זה השירותים שלכם. אני לא צריך להרגיש ככה. אני בא למקום עבודה, צריך שיהיה בתנאים במקום עבודה הזה. ואם אי אפשר, שמשרד התחבורה ייקח בחזרה אליו את התחבורה הציבורית, אם אין פתרונות אחרים, שייקח את זה בחזרה אליו וייתן לנו פתרונות. יעקב, אני... יוני, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה, תודה. שופך אצלך את הכל, אבל... אני... זה המקום לעשות את זה, כדי שהציבור ישמע, ואולי יבין את המצוקה. תודה רבה. תודה, יעקב. ליוני קריספין, דובר ארגון נהגי האוטובוסים. אנחנו מתקדמים הלאה, באווירה קצת אחרת. רותם גולן עם הפיד היומי, מה קורה ברשתות, ונגד מי. אז אווירה קצת אחרת, אבל עדיין לא אווירה יותר מדי מרוממת. סערת ההפלות בארצות הברית היא כמובן אחד הנושאים החמים גם ברשת. ננסי פלוסי, יושבת ראש בית הנבחרים של ארצות הברית, התייחסה לפסיקה של בית המשפט העליון האמריקאי כנגד זכות ההפלה של נשים, וציטטה מספר שורות מהשיר אין לי ארץ אחרת של אהוד מנור בתרגום לאנגלית. הנה. I am personally overwhelmed by this decision. From time to time I quote this poem by Ehud Manor. He's an Israeli poet. I met his wife when I've been in Israel. He says, I have no other country even though my land is burning. Only a word in Hebrew penetrates my veins, my soul with an aching body. And with a hungry heart. Here is my home. I will not be silent, for my country has changed her face. My country has changed her face. I shall not give up on her. I shall remind her and sing into her ears until she opens her eyes. Clearly, we hope that the Supreme Court would open its eyes. אגב, זאת לא הייתה הפעם הראשונה שפלוסי צטטה את השיר הזה, היא עשתה את זה גם בינואר 21, כשהיא נעמה גם אז בבית הנבחרים האמריקאי, ואז היה שבוע אחרי ההסתערות של המפגינים על גבעת הקפיטול. בזמנו מי שהכיר לה את השיר הזה היה בוז'י הרצוג, כמו שמצייצת יונה לייבזון. והיו גם, אגב, מי שהתבטחו על זה, הצייצן יואב רבינוביץ' צייץ, אין לי ארץ אחרת, ולכן כעת הצטט משורר ישראלי. כי הרי ידוע שהשיר הזה נכתב על ארץ ישראל, והוא שיר שהוא במהות שלו מאוד מאוד ישראלי, והנה, ננסי פלוסי לוקחת אותו לגרסה האמריקאית שלו. ובאותו נושא, כמו שצייץ העיתונאי יאיר נבות,
דגל ארצות הברית פורסם בעיתון הליברסיון הצרפתי בצורה קצת אחרת, קצת הרבה אחרת האמת. אם אפשר להגדיל את התמונה, אנחנו נראה שהדגל עצמו, במקום הפסים האדומים, הפכו לאיזה שובלי דם, אנשים מוטלות שרועות על הדגל, והכוכבים המפורסמים של הדגל האמריקאי הפכו לקולבים. קולבים לתליית הנשים. אז זאת הגרסה האלטרנטיבית של הליברסיון הצרפתי לדגל האמריקאי. וגם זה היה, שחקנית והמפיקה נועה תשבי מונתה לאחרונה על ידי שר החוץ לפיד לשליחה מיוחדת למאבק באנטישמיות. היא הרבה שנים פעילה בזירה הפרו-ישראלית, ועכשיו יש לה ממש תפקיד רשמי מטעם משרד החוץ. ובעקבות סערת ההפלות, מסתובב ברשת שהיא צייצה את הציוץ הבא, שבו היא כתבה, הפלה בישראל היא לא רק חוקית, הממשלה מממנת זאת באופן מלא. אבל אז אומרים צייצנים ברשת שהיא מחקה את הציוץ הזה, והוא כבר לא קיים שם. אז בוא נגיד שגם בישראל יש עוד דרך לעבור בנושא הזה, ועדות, אישורים, עיגולי פינות, אין בדיוק דרך סלולה להפלות גם בישראל, אז אולי לא צריך להתהדר יותר מדי במצב שיש אצלנו. אז נקווה לימים מוארים יותר גם בישראל וגם בארצות הברית. רותם גולן, תודה רבה לך. תודה, יעקב. עכשיו איתנו גיל קופאץ', המשקיף מהצד. שלום לך, גיל. שלום, יעקב. שבוע טוב, מה שלומך? בסדר גמור. אני מבין שאתה כבר מתכונן לחילופי הגברי, מה שנקרא. לגמרי חילופי גברי. אני רוצה לשלוח את ברכותיי ליאיר לפיד לרגל כניסתו לתפקיד ראש הממשלה. אני מקווה שלא יהיה איזה תעלול בדקה ה-90 שימנע את זה. ואני רוצה גם להזכיר למי שלא זוכר, שאני עשיתי את יאיר לפיד. מכירים את האנשים המעצבנים האלה שאומרים על מישהו גדול, אני בניתי אותו, אני גידלתי אותו, אז אני האנשים המעצבנים האלה. כי שם בשנות ה-90, ליאיר לפיד הייתה תוכנית בערוץ אחד, היו לו בקושי 10% רייטינג, ואף אחד לא הכיר אותו, ואז הוא הביא אותי לעשות אצלו פינה של פרשת השבוע, ואפלה ואפלה, הוא קיבל 80% רייטינג, לא מגזים. אז אני קצת מרגיש אחריות שבגללי הוא נהיה כזה כוכב, אבל אל תטעו, יאיר לפיד הוא איש מאוד מוכשר. אמנם מכונת הרעל של הביביסטים מנסה להוציא אותו טמבל, אבל יאיר לפיד ממש לא. הוא מאוד חכם, הוא ליברל אמיתי, באמת, הוא איש ספר. כן, שמעתם את זה ביביסטים? יאיר לפיד כותב וקורא ספרים. איזה ספר אתם קראתם לאחרונה, הביביסטים? הרי ביביסטים יודעים רק לכתוב כללות, וגם זה רק בשגיאות כתיב. אז ברשותכם, כמה עצות להוא מזה בא ראש הממשלה הבא, יאיר לפיד. קודם כל, הדבר הכי חשוב, יאיר, תמשיך להיות יפה. אוקיי? אתה ראש הממשלה הכי יפה שהיה פה אי פעם, חוץ כמובן מבן גוריון. דבר שני, הקדנציה שלך הולכת להיות הקדנציה הכי קצרה שהייתה אי פעם, אבל תדע שהאורך לא חשוב, האורך לא קובע, חשוב מה אתה עושה איתו. אז יש לי כמה רעיונות למה אתה עושה איתו. אמנם, קודם כל, תאריך את הקדנציה. ביבי ישב על ממשלת מעבר שנה וחצי ושיתק את המדינה, אז תלמד מהטובים ביותר, כלומר מהגרועים ביותר. ויאיר, אתה לא מספיק נוחל. אני מכיר אותך, אומנם יש לך חגורה שחורה בקראטה, אבל יש לך לב טוב ורחמן. אז אם יש לך קילר אינסטינקט אפשרו, זה הזמן להשתמש בו. וכל אלו שאומרים, הוא לא היה לוחם בצבא, אז תזכרו שהיו פה ראשי ממשלה מעולים שלא היו חיילים כאלה טובים, כמו בן גוריון, אשכול, פרס, אולמרט, וגם גולדה מאיר, אני לא זוכר שהיא הייתה גולן צ'קית כל כך. אז יאיר לפיד בהצלחה, כי הצלחה שלך זה הצלחה באמת של כל עם ישראל. להתראות. גיל קופאץ' לראשות הממשלה. תודה רבה לך, גיל. ביי ביי. טוב, מראש הממשלה הבא לראש הממשלה הנוכחי. נפתלי בנט סיכם את כהונתו בת השנה אל מול המצלמות, מה שנותן למומחית שפת הגוף מעיין בשם הזדמנות מצוינת לפענח את כוונותיו. שלום לך. שלום, מה שלומך? בסדר גמור.
את צפית, את ראית בשבע עיניים, וכרגלך את יודעת לספר לנו מה מאחורי המילים. אז בהחלט, האמת היא שהיו שם המון המון דברים מאוד מעניינים, אבל אני חייבת להגיד רגע משהו אחד שהוא חשוב לי להגיד אותו. קודם כל צפיתי בכמה רעיונות שנעשו בערוצים השונים, ואני חייבת להגיד שיש הלימה מוחלטת בין כל הרעיונות. זאת אומרת, גם שפת הגוף שלו, מה שנקרא בשפה המקצועית מקרו-הבעות, שזה הבעות גדולות, מכוונות, שאני עושה במודע, וגם המיקרו-הבעות, הזליגות, טעמו, לאור, ממש ראינו את זה גם בכאן, גם ב, ובערוצים אחרים, גם ב-12 וגם ב-13, שהוא התראיין אומנם עם מראיינים אחרים, אבל שפת הגוף שלו אמרה בדיוק אותו הדבר, וזה אומר שהוא לגמרי לגמרי מחובר, הוא לא שיחק איזשהו משחק. בגדול, באופן כללי, אני חייבת להגיד שהוא דיבר בכנות ומכל הלב, וחשף את עצמו, וזה היה נורא נורא יפה לראות את זה. כמובן שהיו זליגות קטנות כאלה ואחרות, שזה החלקים שמעניינים אותנו, כי הרי אנחנו רוצים לדעת את האמת. אז הכנתי לכם איזה שלושה קטעים ככה חשובים, כי אני חושבת שכדאי להבין ולדעת מה בנט באמת חושב, למה הוא באמת מתכוון, מה הבלמים שנמצאים סביבו. אז בואו נתחיל ונהיה יותר חכמים שאני אסביר. מה התחושה הבוקר? קצת עצוב. קצת? קצת. אז הוא אומר שהוא קצת עצוב, שואלים אותו איך אתה מרגיש וכן הלאה. אגב, שאלו אותו את אותה שאלה בכל הרעיונות, ובכולנו ענה קצת עצוב, אבל מה שזולג לו מהפרצוף זה לא עצב, זה כעס, אוקיי? מה שאנחנו תכף נראה זה שהגבות מתחברות אחת לשנייה לכיוון מטה, ודבר נוסף, בהמשך אנחנו גם נראה סוג של בלימה עצמית, זה אומר שהוא נושך ממש שפתיים אחת בשנייה, ולכן הוא עוצר את עצמו מלפלוט את האמת. אני מאמינה שהוא באמת קצת עצוב, אבל אני חושבת שהוא גם קצת מאוד כועס. ומה באשר לשאלה מה הוא יעשה בעתיד? אז באשר לשאלה של מה הוא יעשה בעתיד, הוא נשאל האם הוא יפרוש עכשיו, האם בעתיד הוא ירצה לחזור וכו'. אז יש פה שני קטעים שככה מצאתי שהם מאוד משמעותיים וחשובים בעיניי. קודם כל להבין מה הבלמים שלו, מה האנשים מסביבו אומרים. אז היא שואלת אותו, דנה וייס, למשל, היא שאלת אותו שאלה, מה, אתה תרצה להמשיך? מה אתה חושב? זאת אומרת, הרבה אנשים אומרים לי שהייתי ראש ממשלה מצוין, שהייתי ראש ממשלה ממש ממש טוב. הבעיה היא לא בחוץ, אלא היא בבית. וכשהוא אומר את זה, אז הוא נורא נורא מסמיק, הוא מעט מובך, אבל הוא עוצם עיניים, עצימה מאוד ממושכת, והידיים שלו מאוגרפות. זה אומר שזה לא סתם בלימה מתוך הבית, על ידי כנראה גילת אשתו, או הילדים, או המשפחה הכוללת, אלא זה ממש עצירה דורסנית, כי הוא... בוא נראה את הקטע הבא, ואז אני אדבר עליו, יהיה לי יותר קל. אדוני ראש הממשלה, אנחנו עושים כאן רעיון פרישה. אני עוד לא החלטתי. מה יכול לגרום לך להישאר, מה יכול לגרום לך ללכת? תן לי את הלכן ולכן. אני אשאל את עצמי רק דבר אחד. האם בקרע החסר תקדים שקורה בעם, האם כניסה שלי לבחירות האלה, יעזור לאחות? זה אומר שאתה מוכן גם להיות מספר 2, להתחבר למפלגות, או שזה אני בימין המספר 1? אמרתי... אדוני ראש הממשלה, אנחנו עושים כאן רעיון פרישה. אני עוד לא החלטתי. מה יכול לגרום לך להישאר, מה יכול לגרום לך ללכת? תן לי את הלכן ולכן. אני אשאל את עצמי. אוקיי, אז מה אנחנו מבינים מזה, מעיין? זה לא הקטע שרציתי לדבר עליו, אבל בוא ניקח את החלק הזה, לא נורא, היה זה בלבול בין הקטעים, אבל לא נורא. מה שאנחנו רואים פה, זה שדנה שואלת אותו, האם הוא מוכן להיות מספר 2? הרי אם הוא אומר שהכל לטובת מדינת ישראל, ושהוא מוכן לעשות את הכל ולהקריב, האם הוא יהיה מוכן להקריב ולהיות מספר 2? בנט אומר שבנסיבות המסוימות, אם לא תהיה לו ברירה בשביל לעזור ולהציל את מדינת ישראל, הוא יהיה מספר 2, אבל שפת הגוף שלו ממש לא תואמת. זה אומר שהוא אומר את זה, הראש שלו מוסט ימינה, סליחה, שמאלה, והוא ממש משפיל מבט, והוא עושה את הסימן הזה עם הידיים, הוא ממש עוצה, הוא בולם את הקבלה של המשפט הזה. זה אומר שהוא אומר שהוא יהיה מוכן להיות כל דבר שידרשו, אבל בפועל הוא ממש לא יהיה מוכן להיות מספר 2. זה בשביל, זה הפוליטיקאי מדבר מתוך עצמו, ולא האמון הפנימי הבסיסי שלו. הוא לא יהיה מוכן להיות, לטעמי, לפי שפת הגוף שלו, הוא לא יהיה מוכן להיות מספר 2. ואם אנחנו נוכל לראות את הקטע השלישי... גם נשמע הגיוני. בואו נראה את הקטע השלישי. כן, ברור. יש הרבה שאומרים
היית ראש ממשלה טוב, תמשיך, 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 איכשהו תמשיך, ובבית פחות. יש הרבה שאומרים, היית ראש ממשלה טוב, תמשיך, תמשיך, תמשיך. אז אומרים, הוא אומר בדיוק, תמשיך, תמשיך, יש אנשים בחוץ שאומרים, תמשיך, תמשיך, אבל בבית לא. בואו נראה את הקטע הארוך, ואני אדבר על גבי הקטע של הקטע השלישי, כדי שיהיה זה יהיה ברור מה אני אומרת. אם לא רואים את זה, אז זה לא אותו דבר. אנחנו נראה שפה ממש בקטע הזה הוא אומר, דקה לפני זה הוא אומר, אבל בבית קצת יותר קשה, הוא עוצם עיניים עצימה מלאה, בסדר? אנחנו נראה שהוא ממש יעצום עיניים עצימה מלאה, הנה בא, תמשיך, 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 אנחנו תכף נראה את זה, ובבית לא, וראינו שהוא עצם ממש עצימה. בואו נראה את זה. כן, ראינו. ראינו, אוקיי, אז הנה, עצימה מלאה מגיעה, ומיד אחרי זה, כשהמצלמה ככה הולכת אחורה, אנחנו רואים שהוא גם מחזיק את הידיים ממש מאוגרפות על גבי השולחן. אגרוף הידיים זה קושי מאוד מאוד גדול לקבל את מה שדנה שואלת אותו, וגם אם תשימו לב, הוא חצי מגוף נוטה אחורה, הולך אחורה, הוא יוצא מעיניים כלא מאמין שדווקא מבית הוא צריך, זאת אומרת, הוא חייב לקחת אותם בחשבון, אין לברירה, זה המשפחה שלו, הם חשובים לו ויקרים לו כנראה, אבל משם בא כנראה הקושי הגדול. וזה בעייתי, זה מאוד מאוד בעייתי, כי אם אין תמיכה מבית לתפקיד כזה משמעותי, זה יכול להיות קשה בהחלט. מעין בשן, תודה רבה לך. זהו, וכיף. מה שמעבר למילים, מה שנקרא, מעבר למילים. לגמרי. תודה רבה, עד כאן החדשות, כן, עד כאן החדשות היום בערוץ הכנסת, אנחנו כמובן ממשיכים לעקוב כאן כל הזמן אחרי הדרמות הפוליטיות, והן לא נפסקות כידוע. שלכם בינתיים יום טוב. להתראות.